בג"ץ פסק אתמול שהחל מתחילת אוקטובר תעודת המחלה הגורפת של משרד הבריאות לעובדים ששוהים בבידוד תפוג. המשמעות היא שהמעסיקים לא יצטרכו לשאת בנטל של ימי הבידוד, אבל גם שהמדינה תצטרך למצוא פתרון חלופי. בוא נגיד שלום לעורכת הדין ליאת תבל, יוזמת ומגישת העתירה לבג"ץ. ערב טוב ליאת, תודה רבה שאת מצטרפת איתנו. אז אוקיי, אנחנו מבינים שהמעסיקים לא רוצים לשאת בנטל הזה, אבל עכשיו בואי נחפש פתרון. איך לדעתך? זה כן אמור לעבוד. הפתרון הוא מאוד פשוט. זה פתרון שלא המצאנו אותו, זה פתרון קיים, יש לו תקדימים, שלמעשה המדינה היא זאת שאחראית לבריאות הציבור, ביטחון הציבור, בריאות הציבור, ולכן היא זו שצריכה למעשה לשאת בעלות של תשלום ימי הבידוד. זה כבר היה. זה כבר היה ב-20 שנה האחרונות לפחות פעמיים. גם ב-2006, גם בצוק איתן, שלמעשה המדינה הכריזה על מצב מיוחד בעורף, ופיצתה את המעסיקים ששילמו לעובדים בגין ימי הדרות. הבנתי. ויש לכם איזושהי הערכה של כמה דבר כזה יכול לעלות? כי אנחנו הולכים פה לחודשים ארוכים של המגפה. אנחנו בעצם מדברים, שוב, אני לא כלכלנית, אבל לפי הסטטיסטיקה שהייתה עד היום, מדברים על עלות של כ-100 מיליון שקלים בחודש, לפי השכר הממוצע במשק. זו עלות של ימי הבידוד. והעלות הזו, בוא נגיד ככה, צריכה, כמו בכל מדינה מתוקנת ב-OECD, להיות מושטת על המדינה. הרי לא ייתכן שמדינת ישראל היא זו שמוציאה את העובדים לבידוד, היא זו שאחראית על עיצוב המשק, והיא זו שבסופו של יום צריכה לדאוג שגם העובדים לא ייפגעו וגם המעסיקים לא ייפגעו. Okay. וזאת ההחלטה בעצם, זאת החלטה מבורכת, החלטה חשובה. החלטה שתיושם, שוב, חשוב להדגיש לכל העובדים, חשוב להדגיש שעד ה-30.9 יש אישור מחלה גורף, ברור. יש אישור מחלה גורף. יש לי שאלה אלייך, עורכת הדין תבל. אם אני מבין נכון את פסיקת בג"ץ, השופטים אומרים בעצם, חבר'ה, אנחנו נותנים לכם את הזמן הזה, בגלל שאנחנו רוצים שאתם תשבו ותגבשו איזשהו פתרון ביחד. השופטים לא אומרים מה הפתרון, זה לא בהכרח הפתרון שאת מציעה. האם לדעתך אין מקום לאיזשהו פתרון משולש, שבו גם המעסיק כי גם העובדים וגם המדינה ביחד נושאים בנטל, ולא רק המדינה כפי שאת הצעת? בעצם אני בעד פתרון דיפרנציאלי. כמו שאתה בעצם אמרת גם בתוכנית קודם לגבי הנושא של המענקים, לא ניכנס לזה כרגע, אבל הפתרון הכי טוב הוא פתרון דיפרנציאלי. בעצם בג"ץ בא ואמר בצורה די מפורשת שהמדינה צריכה, שים לב, לדאוג להסדר הולם שיהיה לטובת המעסיקים, העובדים והציבור כולו. אז זה בעצם המשולש. המדינה, המעסיקים והעובדים. הרי בסופו של יום המטרה היא שהעובדים לא ייפגעו. כן. ועובד שיודע שיש מי שמשלם את הכסף, גם בסופו של יום יישאר בבית, לא יפר את צו הבידוד, וזאת המטרה שלשמה התכנסנו כאן. אז אין ספק שמדובר כאן בפתרון סופי פני עתיד, וכמובן שאנחנו גם בוחנים את פסק הדין לגבי הפתרון של העבר, לראות מה קרה עם העבר. בעצם אנחנו 5 חודשים כבר בתוך העניין הזה. רגע. הרבה מאוד כספים הלכו. מה זה אומר? אני פה נכנסת רגע לאיזושהי פינה. זה אומר שבעצם בג"ץ בעצם קבע שאותה החלטה היא למעשה לא חוקית. אבל בשביל לאפשר לאותם, כמו שאמרנו, מדינה, מעסיקים, עובדים, להיערך למצב החדש ולא לפגוע בעובדים, היא בעצם באה ואמרה, עד ה-30.9, המעסיקים משלמים. אבל לפסק הדין יש תשתית, גם ברמה הציבורית, וגם ברמה המשפטית, לבחון אפשרות להחזר רטרואקטיבי, ואני שוב אומרת, החזר רטרואקטיבי למי שנפגע, כמו למשל עסקים שנסגרו, כמו למשל עובדים שנפגעו. בקיצור, הדרך עוד ארוכה, אנחנו עוד לא שם, יש לנו ניצחון, ניצחון בהחלט משמעותי, אבל הדרך עוד ארוכה, יש לנו עוד מה לעשות לגבי העניין הזה. בקיצור, אני מריח פה עוד תביעה, עורכת הדין ליאת תבל, תודה רבה שהיית איתנו הערב. תודה גם לך וערב טוב לכולם. תודה.